הלו? שלום, הגעתי למוניות. כן, מי זה? אני רק רוצה לדעת, אתם מוניות שמאלנים או של ימנים? זה מה שמעניין אותך לדעת, אני אדם לא מתעסק בפוליטיקה, זה לא מעניין אותי. לא, כי אני לא נוסע עם ימנים, רק עם שמאלנים, לכן אני שואל אם החברה שלכם היא של שמאלנים או של ימנים. מה אתה אומר? אני הייתי רוצה להזמין מונית לרבי עקיבא, יש לי פשוט אידיאולוגיה לגבי דברים מסוימים. האם חברתכם הצביעה בבחירות לשמאל או לימין? מה אכפת לך מה אני הצבעתי? אתה רוצה מונית? מה אכפת לך מה אני הצבעתי? מה קשור להצבעה למונית? אני אסביר, אדון. אני פשוט מבחינה אידיאולוגית. מה זה אידיאולוגיה? קודם תסביר לי את המילה אידיאולוגי, מה זה? אחר כך אני אמשיך לענות לך. אני שמאלן, ואני הצבעתי אתה שמאלן, אז מה אתה רוצה ממני? אני לא שמאלן, לא ימני, לא מעניין אותי הדברים האלה. מה אתה רוצה? כן, אבל אני לא מוכן לדרוך במונית של אדם שבחר בימין. אז לך תעמוד בכביש, תתחיל לעצור 200 מונית, תשאל אותו, אתה ימני או שמאלני, אולי תיסע איתו. מה אתה רוצה מאיתנו? לא, אבל בגלל שאתה עובד ציבור, אתה מחויב לידע אותי. אני מחויב לידע אותך, מה אני מחויב לידע אותך? אני מחויב לתת לך מונית אם יש לי ואם אין לי, וגם תגיד לי אתה רוצה מונית, שיגיד לך אין לי. מה אתה בי אתה בכלל? רגע, אדון, בוא לא נעלה טורים, אני כבר מבין אם יש לי עסק ושאתה פרנק. אני פרנק או לא פרנק, מה זה קשור? מה זה קשור למונית? אני שואל שאלה היפותטית. מה זה היפותטי? הייתי דבר איתי סגנון שאני לא מבין מה אתה אומר. אני שואל שאלתי. האם אדוני בחר ימין או שמאל? מה אכפת לך מה אני בחרתי? הייתי סייטי. אני לא רוצה לקוח שבא מגן לי פה צעים מה אני בחרתי, מה לא בחרתי. אתה מחויב לתת לי שירות. אני אקח תשובה, מי בחר וביבי? אני בחרתי בו, העם בחר בו. כל העם בחר בו. אז אל תדבר עם אף אחד מהעם הזה. אתה טועה, אני וחבריי מכל שכבות הארץ לא בחרנו ביבי. אני לא הצבעתי ביבי, כן הצבעתי ביבי. מי אתה בכלל? שתכנן לך דין בחשבון, אתה רוצה מונית? אתה רוצה מונית, אני חייב לך לתת לך את הדברים שאני רוצה לא עושה. מי אתה בכלל? אדון, אתה מתלהם כמו פרנק. אני שואל שאלה... אדוני, אני לא כמו פרנק, אני פרנק וחצי. יאללה, אללה מעק, תעשה מה שאתה מבין. אני הבנתי במי מדובר. אני פשוט שואל אם יש נהג שהוא אשכנזי כמוני. עוד פעם שקנזי, לא שקנזי, כן שקנזי. מה אתה רוצה לחפש מה שאתה רוצה? תן לה רחוב, תעצור מהמוניות, אולי תעמוד שעתיים, תתייבש בשמש גם, אולי תתעלף, וגמרנו, תעזוב אותנו. אדון, אתה מחויב לתת לי שירות. שירות שלי לא מותנה, לא בעדות ולא בבחירות ולא בכלום. שירות זה שירות, אתה רוצה שירות, גם אין לי כרגע מונית.